אני רוצה לשיר לך שיר לילה טוב. שיר שאני שמעתי לא מזמן. ארטיק ארטיק שוקולד בננה. ארטיק ארטיק שוקולד לימון. ועוד פעם פזמון. ארטיק ארטיק שוקולד בננה. ארטיק ארטיק שוקולד לימון. לילה טוב. למלך השערים שלנו, ארטיק ארטיק שוקולד בננה, ארטיק ארטיק שוקולד לימון. אהלן חברים, רוצים לראות עוד קטעים של גולדסטאר? לחצו כאן, פה.